שלום לכם ילדים גדולים וקטנים בכל הגילים, אתכם שוב יגאל מיגאל סמטוז וסיגל בארץ הצעצועים. מה אנחנו אוהבים? הבטונים. איזה כיף לנו. אנחנו ממשיכים באוסף, זהו פרק מספר 4, והיום אני מביא לכם ככה כל מיני הבטונים שסיגל הורישה לי, מה שנקרא, כי היא אוספת את הנאצוצים ואני את הצבעוניים, וחמש מעטפות כפולות של הבטונים. אז יש לנו מה לצרף לאוסף היום, נכון גברת? אז בואו נתחיל. טוב חבר'ה, אני קודם כל מצרף לאוסף את כל הבטונים שסיגל השאירה לי. אז יש לו את הבחור הפרפר בשם יעקב, שהוא גר כאן. תודה סיגל, בואו נצרף אותו. הלאה. זה ברור, ואני יודעת שהיא גר פה. את צודקת לגמרי, וקוראים לה סמבה. איזה כיף. אוקיי, מי זה? מסוזי. מסוזי. והמדבקה רגע, הנה המדבקה, אני שומר את המדבקות בשביל להדביק אצלי באלבום. מי זה? שור זוהם, איפשהו פה הוא היה. וקוראים לו נוקפי. הופה. רגע, יש לנו איזשהו שבט שאין לנו אף אחד? לא, כולם כבר יש מישהו. מגניש, אנחנו מתקדמים עם זה. ומי זה הבחוצ'יק? זהו דולפין. יש לי אותו, צדק, סיגל, יש לי כבר את הדולפין הזה, זה יהיה כפול. כן, גם את הכלב ים יש לנו, גם זה כפול. צדק, צודקת בהכל גברת, צריך לדעת להקשיב לך. והוא דוב נמלים, הדוב נמלים הזה, הנה הוא, קוראים לו יאולו. והנה כאן הוא גר. אני מקווה שהפעם את האמת יהיו גם הרבה נאצוצים, כי נראה שרוב הדברים שאני מקבל הם, ושאת מקבלת, זה דווקא דברים שהם לא נאצוצים, בדיוק צבעוניים, אז נראה שבקצב הזה אני אסיים את האוסף הרבה לפעמים. אבל לא נורא, נסיים גם את זה. מוכנה? מתישהו. נסיים, don't worry. יאללה. יש לי פי אחד אחד. זהב, אופה, איזה יפה. ואין לנו אותו. מי זאת? זאת. אתה חייב להיות משבש שבטים. זהו, שאני לא ברור למי זה ראש צוות, כי זאת היא. וקוראים לה נוקה. או נוקה. אוקיי, בוא נשים אותו בקופסת הברזל. אוקיי, זוכרים את קופסת הברזל שלה? פה, מתכת יותר, נכון? ופה אנחנו אוספים את כל הבטונים מזהב. אז הנה, צירפתי אותה לבטונים מזהב שלנו. זה אמור להיות ראש צוות, אבל... כן, אני לא מבין בדיוק את הקטע הזה, אבל בסדר, אני בטח נבין עם הזמן. ביי. בוא נראה מה עוד קיבלנו. אוי, זה החתול החמוד עליה. אוקיי. זה חתול בכלל? אוקיי, הנה, וקוראים לה גילה, או גילה, כן, גילה. חמוד עליה. כבר קיבלתי אותה בנאצנצים. נכון, קיבלתי אותה בנאצנצים, אני זוכר. אז הנה עוד שקית אחת שלא היה לה באף נאצנץ, יאללה. וואי, נשאר לי רק ראש צוות. ראש שבט, סליחה. מגניב, וואי, אני אפתח בנאצנצים. בדופה כבר קיבלתי. בזהב רק. ובנאצנצים אולי. זה לא ברגיל. נוכל לסיים שבט שלם, זה יכול להיות ממש מגניב. הופה, מי זה? זה נראה כמו, זה קוראים לסאשה את האמת, ונראה כמו עכביש, את צודקת לגמרי. זה לצערי לא נאצנצים. סורי. בואי נשים אותה פה רגע. אוקיי. ו... או, קיבלנו נאצנצים. ומי זאת? אוי, אותה, יש לך אותה כבר. נכון. אז זה גם כפול. אוקיי. בואי נשים את אלה. ניב. אני רוצה לשמור לך אותה. אוקיי, נשמור לך אותה. אוקיי, עוד שלוש שקיות. מוכנה? בכל אחד יש שתיים. כן, אני הייתי רוצה שנגיד תמיד יהיה אחד נאצוצים ואחד צבעוני. כן, זה היה מגניב. אוקיי, הנה נאצנץ בשביל סיגלון. מה זה אמור להיות? זה אמור להיות סוג של עטלי פרפד. בואי תראי לי. כן, זה בעצם, זה הצבוע. לדעתי קיבלנו את שתי בצבעות. נכון, לא, ואת זה אני לא בטוח שיש לך את הטלף. אז הנה הטלף שלנו, והנה עכשיו גם לך יהיה הטלף צבעוני. אוקיי, עוד שתי שקיות, מוכנה? כן. יאללה, אחד אחד יוצא. מי זה? לא יודע. זה אוי. הנה. זה כוכב ים. קוראים לו אמארה. אמר, את האמת? והנה זה כוכב ים, מגניב. אוקיי. אתה כבר קיבלתי מישהו חמוד. אוי, זה בבון קטן. נכון, לדעתי זה בבון. ואיפה אמור לחיות? תסתכלו, זה חמודי. ואיפה אמור לגור?
טה-טה-טה-טה-טה, בוא נסתכל. בוא נחפש מישהו חמוד, אפילו, הנה. הנה סיגל מצא, כל הכבוד. הוא ביונגס. יונגס, אוקיי, הנה. אוקיי. הנה, יש כמו בננה. יש לו עוד שקית. וואי, חשבתי שכבר סיימנו. יש לו מזל שיש עוד, הנה מקבלת. יאללה. אוקיי, מה זה? אוי, מה זה? אתה אני לא מבין. כן, זה קצת כזה. זה צבוע בסדר? זה נראה, את האמת זה? זה קנגורו, סיגל. זה קנגורו, 100%, אני רואה שיש שם עוד זוג עיניים קטן שבפנים. הנה. הוא קוראים לו קלוסו. והוא גר פה. עכשיו איזה באסה. למה באסה כפול? כי אבל היא יפה, אנחנו אוהבים אותה. כן, אבל כבר קיבלנו אותה כבר 3-4 פעמים. לא, ככה זה בא בטונים, עושים החלפות. סיגל, התועילי להתקן אותנו כמה בטונים יש לי באוסף. יותר משליש. היה לך, אוספת 10. וואו, אני חושב שזה אחלה תוספת. אז חברים, הוספתי, הגדלתי את האוסף שלי לא רע, אוקיי? עוד 10 בטונים, כי היה לך 21. זהו, לצערי סיגל, אני מוריש לה רק את הטלף הקטנצ'יק הזה. אז זהו, אנחנו גדלים, ויהיה איזה כיף, אנחנו מתקרבים כבר למחצית האוסף בתקווה. אז חברים יקרים, אני מקווה מאוד שנהנתם מהסיקור הזה, פרק 4, פתיחת 5 שקיות כפולות של הבטונים. אגב, אחרי כל פרק שני יש גם פרק בערוץ של סיגל, ביום, באותו יום או יום אחרי, ששם אני מעביר לה את הבטונים הנאצנצים שלה, היא עושה את הסיקור שלה, מעבירה את הציבונים לי, וככה אנחנו בעצם מעבירים הבטונים מהערוץ לערוץ. וגם הבטונים פה מאוד מעניינים, פרפר וכל אלה ממש מעניינים פה. אני חושב שזה ממש מגניב. אז חברים, אני מאוד מבקש שאתם מהסיקור, אם כן בבקשה, שימו. לייק. אם אתם עדיין לא רשומים לערוצים, בבקשה תירשמו, כאן אתכם יגאל מיגאל סמטוז. יגאל ברצת הטוויט. תודה שהייתם איתנו. ולהתפגש בסיקור הבא. ביי. אוהבת אתכם.